שהדוד שמחה שר, זה נהדר. שלום, אתם עומדים לצפות בהצגה דודי שמחה של תיאטרון המדיאטק, על פי ספרו של עין הלל. אני עדן. ואני דן. ואנחנו שחקנים בהצגה. לא, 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 לא. שמחה, שקט שם למעלה. סליחה, גברת צימרמן. הדוד שמחה הוא דוד קצת מבולבל. הוא אוהב לשחק ולשיר, להשתולל ולהמציא המצאות. אבל הכי הוא אוהב להזמין את אחיין שלו, קטנצ'יק, לכל ההרפתקאות. קטנצ'יק! נבלה היום ביחד! יש! החלום הכי גדול של שמחה זה לעוף בשמיים כמו ציפור. ולכן הוא מבקש מקטנצ'יק האחיין שלו לעזור לו להגשים את החלום. נלך לתפור כנפיים! מה, באמת? כן. עכשיו? כן, נתפור כנפיים כמו של ושתי, רק בגדול. שמי יובל כהן, אני הבימאי של ההצגה דודי שמחה. יצרתי את ההצגה ביחד עם השותפים שלי, עמיתי מילו ואלית בבר. ההצגה מבוססת על הספר דודי שמחה, מאת עין הלל, והספר בעצם מספר על הדוד שמחה, שהוא דוד קצת שונה, הוא דוד שרואה את החיים לפעמים קצת אחרת. אתה חשבת פעם על השמיים? השמיים? בשבילי הדוד שמחה תמיד היה דמות שצחיקה אותי מאוד, קצת הרצתי אותו, קיבלתי ממנו הרבה מאוד השראה. קטנצ'יק, תעזור לי! שוב נתקעת בתיבת הדואר. תעזור לי, תמשוך, קטנצ'יק. אני בא, אני בא. אני מאוד אוהב את הדוד שמחה. זה בן אדם שהוא רוצה ליהנות ורוצה לקייף. והדוד שמחה אולי לא הכי שייך לעולם של המבוגרים. והוא מוצא את קטנצ'יק בתור החבר הכי טוב שלו. דג? קיבלת דג בדואר? כן. קיבלתי דג בדואר. בתוך המשחק שלהם, בתוך הדיבור שלהם, יש להם המון הומור משותף, יש להם משחקים שהם ממציאים, יש להם בעצם עולם שלם של דמיונות. פעם! אוי, מלוח! דג מלוח! דג מלוח! נשחק דג מלוח! קטנצ'יק הוא ילד. ומאוד רצינו שתהיה תחושה של ילד בהצגה, ובובה זה היה דבר לדעתנו שהכי מעביר את התחושה של ילד. יש בבובה גם משהו תמים מאוד. אז זה בעצם קטנצ'יק, והוא יודע להסתכל לכל מיני כיוונים, הוא יודע להרים חפצים שהדוד קונה לו, והוא יודע גם לצחוק. דוד שמחה, אתה מוכרח להסתפר. בהצגה יש עוד כל מיני דמויות קטנות שאנחנו מגלמים אותן. והיוצרים של ההצגה החליטו שנגלם אותן באמצעות בובות. אפרים הספר, מה שלומך אפרים? טוב, תודה שמחה, מה שלומך? אפרים, אני מוכרח להסתפר. האופה עשוי משק קמח. הסנדלר עשוי מחומרים של סנדלריה. הספר עשוי ממברשת כזאת. אפרים, תגיד, אתה חשבת פעם על השמיים? השמיים? כן, אפרים, מה גבוהים השמיים? פתוחים ורחבים, וכל עוף השמיים עפים ומעופפים. שמחה, תן לי את זה. אוי, סליחה. לי קוראים רועי, אני המלחין של המוזיקה בהצגה דודי שמחה. שמחה, תראה מה מצאתי לקטנצ'יק. שמחה, מה אתה עושה? תן לי את זה. המוזיקה היא מלווה את דודי שמחה, את הרגשות שלו, הדמיונות שלו. היי, אבל היא רצתה לעוף. הרגעים האלה ששמחה עף, אני רוצה שהמוזיקה תעזור לצופים להרגיש את התחושה הזאת הנפלאה, שאם אנו יכולים לעוף, אני משתמש בחליל. אז המוזיקה היא שמימית כזאת, ומוציאו ציוץ של ציפורים. זה עבד, אני אף, אני ציפור! וואו, וואו, אני אף! וואו, וואו! הרגע המשמעותי בהצגה הוא הרגע שבו הדוד שמחה פורס כנפיים ומגשים את חלום חייו, ואף. ברגע אחר כך הוא מגלה שהוא בעצם לא יכול לעוף כמו ציפור. מה חשבתי לעצמי? שאני
אפרוס כנפיים והעוף. הרי זה טירוף. אני לא ציפור. יש לי אף, אין לי מקור. ובמקום כנף, אני רק חולם שאני אף. הדוד שמחה, לרגע אחד קטן, מרגיש מתוסכל וקצת כואב, אבל מהר מאוד הוא מבין בעזרת קטנצ'יק, שבעצם הוא יכול להגשים את חלום חייו בצורה אחרת. בשביל לעוף בשמיים אתה לא צריך כנפיים, רק למלא את החזה באוויר ולשיר. לשיר? כן, כי הכנפיים שלך, שמחה, הן קולך האדיר. באותו רגע הוא שוכח ממה שהיה, וחוזר להיות הדוד המחייך והשמח, וזה הגדולה של הדוד, שהוא תמיד רואה את החלק החיובי, ומהר מאוד תמיד חוזר לעצמו וחושב קדימה. כשהדוד שמחה שר, זה נהדר, זה נהדר, כל הבניין ובייחוד אני מאושר. אנחנו מקווים שהילדים שיראו את ההצגה ילמדו שאפשר להיות שונה ואפשר להיות מיוחד ואפשר להגשים את החלומות שלך בכל מיני דרכים, לתת תמיד לדמיון שלך לקחת אותך לאן שמרגיש ולא לשכוח ליהנות בדרך. כי דוד כזה, שמחה מיוחד.